Tishoim. Shalom, ani Beth. Higid. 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 Ha'ish higid la'isha davar. Ha'ish higid la'isha davar. Hayeled higid davar b'ozne achoto. Hayeled higid davar b'ozne achoto. Hanar higid la'ish davar gadol. Hanar higid la'ish davar gadol. At yafa. Hayeled higid lanara ki yafahi. Hayeled higid lanara ki yafahi. Hanar higid lanarim davar. Hanar higid lanarim davar. He higida l'imah davar. Gam he higida l'imah davar. Shtei hana'arot higidu l'iman dvarim. Shtei hana'arot higidu l'iman dvarim. Hu higid. Hu higid. He higida. He higida. Hem higidu. Hem higidu. Ani higaddi. Higaddi. Ani higaddi. Ata higadda. Ata higadda. Ani higaddi. Ata higadda. Bet, nachash al roshech. Nachash? Avram higidli ki nachash al roshi. Higaddi lach ki nachash al roshah. Avram higaddali ki nachash al roshi. Avram amar elai. Nachash al roshech. Avram diber elai lemor. Nachash al roshech. Avram higidli ki nachash al roshi. Avram higidli ki nachash al roshi. Amar Vayomer, diber, vayedaber, higid, vayaged, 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 higida, vataged, vataged, higidu, vayagidu, vayagidu. Vayagidu. Vayaged. Vataged. Vayagidu. Vayaged ha'ish.
ותגד האישה. ויגידו האנשים. איש יושב בביתו, ואשתו עמו. הרע אנוכי. ותגד האישה לאישה, כי הרע היא. וילך האיש. הרע אשתי. ויגד לאחותו. האישה אמרה אליו, הרע אנוכי. האישה דיברה אליו לאמור, הרע אנוכי. האישה הגידה לו כי הרע היא. האישה הגידה לו כי הרע היא. ותאמר אליו, הרע אנוכי. ותדבר אליו לאמור, הרע אנוכי. ותגד לו כי הרע היא. ותגד לו כי הרע היא. האיש אמר אליה, הרע אשתי. האיש דיבר אליה לאמור, הרע אשתי. האיש הגיד לה כי הרע אשתו. האיש הגיד לה כי הרע אשתו. ויאמר אליה, הרע אשתי. וידבר אליה לאמור, הרע אשתי. ויגד לה כי הרע אשתו. ויגד לה כי הרע אשתו. קם. קום. קומי. קומו. שב. שוב. שובי. שובו. שכב. שכב. שכבי. שכבו. אמר. אמור. אמור. אמרי. אמרי. אמרו. אמרו. אברהם, אמור ברית. ברית. אמור ספר קטון. ספר קטון. אמור אני חם... איש גיבור. אני איש גיבור. אמור, את אישה יפת מראה. את פרה יפת מראה. תודה. מה אמרת? דיבר. דבר. דבר. דברי. דברי. דברו. דברו. הגיד. הגד. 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 הגידי. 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 הגידו. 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 הגד לי, מה שמך? הגד לי. אהרון שמי. הגידי לי מה שמך. הגידי לי. מרים שמי. הגידו לי את שמותם. הגידו לי את שמותם. שמו אהרון ושמה מרים.
אברהם הגיד לפרעו כי אחותו שרה אשתו. ויהי רעב בארץ. וירד אברהם מצרימה. ויומר אל שרי אשתו, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את. אמרינה, אחותי את. ויבוא אברהם וכל ביתו מצרימה. ויראו המצרים את האישה, כי יפה היא מאוד. ויראו אותה שרי פרעו, השרים של פרעו, שרי פרעו. ויראו אותה שרי פרעו, ויגידו לו, כי יפה היא מאוד. ויקח אותה פרעו, ותבוא אל ביתו. ויח יהוה את פרעו ואת כל ביתו על דבר שרי אשת אברהם. ויקרא פרעו לאברהם, ויאמר, מה זאת עשית לי? למה לא הגדת לי כי אשתך היא? למה לא הגדת לי כי אשתך היא? למה אמרת אחותי היא? ואקח אותך לי לאישה. ועתה הנה אשתך, קח ולך. ויעל אברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו. שאלות. שאלות. אברהם לא הגיד לפרעו כי אשתו שרי, ויאמר אחותי היא. אהרון, מי ראה את שרי כי אישה יפת מראה היא? המצרים ושרי פרעו. טוב. ומה עשו? הגידו לפרעו. יפה. ומה עשה פרעו? לקח את האישה ותבוא אל ביתו. טוב. ואחרי כן, היכה יהוה את פרעו ואת כל ביתו, וידע פרעו, כי אשת אברהם היא. מרים, הטוב הדבר אשר עשה אברהם בעיני פרעו? לא, לא טוב. כי אמר פרעו, למה לא הגדת לי? כי אשתך היא. טוב. אברהם הגיד לנעמי את אשר עשה לך צדקיהו. נעמי, הידעת את אשר עשה לך צדקיהו? לא ידעתי, אבי. הגד לי, הגד לי. אנוכי מדבר עם צדקיהו. עודני מדבר עמו. ובית אמך באה, ותעמוד לפנינו, ותאמר, השלום לכם? ונאמר, שלום לנו. עודנה מדברת עמנו, ואני שמעתי קול, ואומר, קול מי זה? ותשמע אמך, ותדע למי הקול ההוא, ותגד לי. נעמי, הידעת את למי הקול ההוא? לי, לי הוא. לך. ונקום? ונרוץ אל המקום אשר את שוכבת שם. והנח בוכה.
ונאמר לך. נעמי, מה לך? השלום לך? ולא שמעת בקולנו ועודך בוכה. ולא ידענו מה לך. אבי, למה בכיתי? לא ידעתי, ויתי. הזכרת את? לא זכרתי. ואחריכן בא צדקיהו ויעמוד על ראשך. וישק לך. ולא וחית עוד. הקץ. צדקיהו עוף טוב. שלום.